קוראים לי הנברי סלם, מכפר בלתי מוכר, קוראים לו ארוויס. זה מזרח לבאר שבע בערך 17 קילומטר. אני חי בכפר הזה, נולדתי פה. וגם אבא שלי נולד פה. גם סבתא שלי, כולם קבורים פה באזור, באדמה הזאת, בכפר שלנו. אני עבדתי בתור קבלן עצמאי. וגם עברתי לעבודת שכיר, ועכשיו אני עובד שכיר, כנהג משאית. אני מתמודד עם זה, עם המשכורת שאני מקבל. גם יש לי גם שני ילדים שהם גדלו, עוזרים לי גם בחיים שלנו, גם בפרנסה. כן. אחד מהם עובד בבאר שבע, ואחד מהם גם עובד בתור הבלות. התקווה שלי לכפר שלנו שיהיה כמו כל הכפרים, אפילו לבחות על הדברים הבסיסיים, על גנים, על טרום חובה, על בתי ספר, על הכביש שמוביל לכפר, וגם שירות כמו צינורי מים, שיגיע לנו מים. אנחנו, יש לנו מים, אבל לא מספיק. תאר לעצמך, בשנת 2016 אנחנו חיים, לא יודע, כמו שנות 60. אין שבילים, בחורף בכלל אנחנו מנתקים מכל העולם בערך. מנתקים ממש, בגלל שהשבילים שמובילים לזה לא מהדקים, אין אספלט, אין שום דבר בזה. אני אוהב את הכפר שלנו, אוהב שאנחנו נחיה בשלום, בשקט, וגם שנקבל כל השירותים, והילדים שלנו יחיו כמו כל הילדים בעולם. וגם מצפה להם שגם עתיד יותר טוב מהחיים שלנו שאנחנו חיינו בהם.